יו, זה הפינאלי, סבלימינלי, ריקלי, נתקע לי. נכנסתי למשחק, למה המשחק אוניברסל, לא נורמלי, זה בא לי, היפ-הפ אורגנל. אוכל את כל המתחרים, תקע לי קניבל. כל מה שצריך זה פטיפון, מיקרופון, כישרון, סגנון. כל שיר נהיה הימנון, אני האור מציון, ואין לי מחירון. אז שכולם יפלו, אני אהיה כאן אחרון. סאב, מרו מרו, נאמבר וואן, איצ'יבן. לא בזרם של כולם, אבל בזרם של אדם. אני מטורף, כמו קפיל של אבל חכם, שם טבסקו על בנות אומרות שאני חם. אם נרטבתי בחיים אני לא מחליט, ואם רציתי את סיימן הייתי מעביד. אז תבין, חוקים עליי לא תופסים, עובדה אני לא איתוג, אבל כולם קונים לא מפסיקים. היו מוכרים מילים, אז אני חנות מפעל. סבלימינל מפיל אוהדים יותר מסטיבן סיגר. מחכים לדיסק יותר משחיכו למונדיאל. יש לי טקטיקה מילולית קרבית, דרגה של רמטכ"ל. אני המקור, בלי שום קשר לציפור. אני הראשון שכל אחד ממכם יזכור. אלוהים ישמור, האור רותח כמו קיטור. לא מחכה בשום תור, ישר חותך כמו מסור. תזכור, סנדה חכם לא הולך יחף. איש המערות לא מפחד מהטלף. סב שולף תעשייה שלמה מהמרצף. נושף לכם באורך, תאמינו שזה לא אל תתבלבל, מאחורי האור עומד אח שלי הצל. תתפלל שהקרטל של ישראל עומד. חיים מסובכים אבל אל תתעסק.